שלום, איזה כיף שכולכם איתנו, נעים מאוד. לי קוראים רונית קופר, מפתחת השיטה להגשמת חלומות וליצירת ודאות במציאות משתנה, מנטורית לפיתוח קריירה בדרושים אייל ומטפלת רגשית ותעסוקתית בשיטת LICBT. והיום אני נרגשת לארח כאן בשידור איתנו את רלי שור. רלי היא יועצת אסטרטגית ומאמנת מנטלית להצלחה, מנחת קבוצות, מרצה ומעבירה סדנאות. רלי פיתחה שיטה שנקראת שיטת המפתח ליצירה מאזורי הנוחות ופיתוח מסוגלות וחוסן. היא בוגרת תואר ראשון בכלכלה וניהול, תואר שני במנהל עסקים ובעלת תעודות הסמכה באימון מנטלי ועסקי בהנחיית קבוצות ובגישור. במהלך הקריירה שלה שימשה רלי בתפקידי ניהול בכירים בחברות, כיהנה כדירקטורית בתאגיד המים ויו"ר ועדת ביקורת, הייתה שותפה בחברת ייעוץ עסקי, וכיום היא מתמחה בכל מה שקשור לפיתוח אישי, ניהולי, מנטלי ועסקי. היא מנטורית למימוש פוטנציאל, שותפה במנטסביז. היא תסביר כשהוקם במטרה לסייע למנהלים ולבעלי עסקים לממש פוטנציאל ולהתפתח בעידן החדש. מלווה ארגונים, מנהלים והן בעלי עסקים בהתמודדות עם כל מה שקשור למצבי אי-ודאות, פיתוח מסוגלות וחוסן. אז על מה אנחנו נדבר היום? בתקופה ככה מאתגרת של חוסר ודאות, כמו אצלנו למנהלים ולמנהלות משאבי אנוש בארגונים, יש תפקיד משמעותי וממש מנהיגותי בכל מה שקשור לניהול הפרט, הצוותי והארגוני. מהווים גורם מרכזי בכל מה שקשור להחזרת הארגון לתפקוד עסקי, תוך טיפול כמובן באנשים. וזה אומר שאנחנו חייבים לייצר מיינדסט של גמישות ארגונית ואישית. אז הצטרפו לנו ככה לפודקאסט המדהים, בואו נבין את תפקיד המנהלים. אז רלי, בוקר טוב, בואי תספרי לנו איך בכלל הגעת למודל הזה שפיתחת לשיטה. היי, קודם כל תודה שהזמנת אותי, כיף להיות פה איתך, מרגש אותי להמשיך את הפרויקט המקסים הזה. אז כשהזמנת אותי, חשבתי שיש ממש קשר הדוק בין מנהיגות קשובה למודל מפתח. אז המודל הזה הוא מודל שמאפשר למנהל לצאת מאזור נוחות ולפתח תוך כדי זה חוסן ומסוגלות. זה ראשי תיבות של מודעות, פערים, תרגול וחוסן. ולמה זה כל כך קשור למנהיגות קשובה? כי בעצם זה מתרכז ביכולת שלנו כמנהלים לראות את עצמנו, את הקולגות שלנו, את העובדים שלנו בפן רחב והוליסטי, ותוך כדי אנחנו מקבלים כלים גם להתמודד בתנאי ודאות וגם לפתח ולייצב את החוסן האישי והארגוני. ועכשיו יותר מתמיד כשיש כל כך הרבה כאוס מבחוץ, היכולת שלי לעשות סדר קצת בפנים ולחזק את תחושת החוסן והמסוגלות, זה נותן לי יכולת להתמודד טוב יותר באי ודאות. נכון, מעולה. אז תגידי, מה הכלים בעצם שמתייחסים למודל הזה שפיתחת? מעולה. אז בעצם אנחנו עוברים במודל הזה דרך 3 תחנות, דרך מודעות, מחויבות ומסוגלות, וכמו שאמרתי קודם, המטרה שלנו לתת למנהל, ואחר כך שהמנהל ינחיל את זה לקולגות ולעובדים, את היכולת לצאת מתוך אזור הנוחות שלו, ותוך כדי התהליך הזה הוא מפתח את התחושה שלו כמנהל שיש לו מסוגלות, ומסוגלות הוא בסיס מצוין לחוסן, לעשות דברים שלא חשבתי שאני יכול או מסוגל לעשות. אז בעצם יש פה הנחת בסיס שאפשר על ידי תרגול לצאת מאזור הנוחות ולתרגל התנהגויות אחרות. אז אנחנו מתחילים קודם כל בשלב הראשון ולייצר לעצמנו מטרה. מנהל צריך להגדיר לעצמו לאן הוא רוצה להגיע, ומטרה יכולה להיות דבר קטן ופרקטי כמו ניהול ישיבת עבודה, ניהול משוב מעצים, ניהול זמן, ויכול להיות איזושהי מטרה גדולה יותר כמו להכניס חדשנות לארגון, לשנות שיטות ניהול. אז אנחנו מתחילים בזה שאנחנו מגדירים את המטרה, והמטרה הזאת היא צריכה להיות עבור המנהל בהירה לו מאוד. אחרי שהגדרנו את המטרה, אני רק אגיד ככה ברקע שיש לנו איזשהו כלי עזר, מין שאלון של ציר התפתחות שממלאים אותו בשלבים שונים של התהליך, וככה בסוף אפשר לראות בעצם נוצר לי איזשהו סרגל מדיד של איפה הייתי ואיפה אני. אז אמרנו, מטרה, בשלב השני אנחנו רוצים להבין את הפערים בין המקום שאני נמצא בו היום בהתנהלות שלי לבין המקום שהייתי רוצה להיות בו. כי הפערים בעצם הם מוטיבציה לשינוי. הרבה פעמים אני תופס את עצמי כמנהל מאוד מאוד אחראי, ואני מתנהל בצורה מסוימת, לפעמים אפילו במיקרו-מנג'מנט, בודק כל דבר שהעובדים עושים, אבל בתפיסה שלי אני רוצה להיות מנהל אחראי שמאפשר גם לעובדים להתנהל לבד ולפנות את הזמן שלי לדברים אחרים. אז הפער הזה בין איפה שאני נמצא לאיפה שאני רוצה להיות הוא בעצם המוטיבציה שלי לשינוי, כי הוא יוצר לנו איזשהו תסכול.
תוך כדי התהליך אנחנו קצת מזהים איזה דפוסים אני מתנהל בהם בדרך כלל, אם זה כל מיני, דפוס של פרפקציוניזם, דפוס של דחיינות, דפוסים שונים, מה הטריגרים שמקפיצים אותי, כי לכולנו יש התנהגויות שפשוט אימצנו לנו עם השנים ומשהו ככה מקפיץ ואני מתנהל, אז יש לנו דפוסים וטריגרים, גם איזושהי פרדיגמה, איזושהי תפיסת עולם שיושבת לי בקצה הראש. זיהינו, זה השלב שבו אנחנו בעצם מייצרים לעצמנו את המודעות. מה אני רוצה לעשות ומה הפרדיגמות והדפוסים שיש לי היום. בשלב השני אנחנו רוצים לייצר לעצמי איזשהו סוג של מחויבות. אני רוצה להיות מחויב לשינוי. ומחויבות לשינוי היא כפולה, פעם אחת אני מצהיר לעצמי איזה התנהגות אני אתנהג עכשיו שהיא שונה מאיך שהתנהגתי קודם, ובשלב השני אני גם מדבר על איזושהי תפיסה, מה יושב לי ככה בקצה הראש, ואנחנו מצרפים לכל הדבר הנפלא הזה גם חבר מחויבות, שזה בעיניי אחד טריקים שעוזרים לזה להצליח יותר. כי מה זה בעצם חבר מחויבות? זה מישהו שיכול להיות קולגה, מנהל, קולגה מארגון אחר, אפילו בן זוג או חבר, שאני בעצם מתחייב לפניו על מה שאני רוצה לעשות, והוא עוזר לי לאסוף את עצמי ולעשות את זה בעצם כדי להגיע למטרה, ובסוף התהליך מתגבש אצלי תחושת מסוגלות. אנחנו שומעים ממנהלים, וואו, לא האמנתי שאפשר לעשות את זה, אם אני הצלחתי לעשות את זה אני יכול לעשות עוד דברים, והמקום הזה שבו אני בעצם מבין שעשיתי משהו שהיה לי לא טריוויאלי, שעד עכשיו חשבתי שאני לא מסוגל, הוא הבסיס של תחושת המסוגלות שעליה אנחנו מלבישים אחר כך את החוסן. וואו, מהמם ומובנה, וככה נשמע ממש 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 ישים ופרקטי למנהלים. תגידי, רלי, לא מעט מנהלים בעצם מסתכלים על הצלחה ניהולית כהצלחה עסקית, שהמודל בעצם שאת מדברת עליו הוא מודל רך. אז איך אנחנו יכולים להסביר לאותם מנהלים את הקשר שבין הדברים? אז חשוב לי להגיד שבעצם בשנים האחרונות אנחנו מזהים איזושהי תזוזה מהנהלה ומנהיגות שמבוססת על מקורות כוח חיצוניים כמו שליטה ואוטוריטה ויחסים היררכיים, למנהיגות יותר קשובה, שרואה את כל האישיות של העובד, שמבינה שהעובדים בעצם מחפשים להיות משמעותיים, שתהיה תחושה של קהילה, שיהיה חיבור בין עבודה וחיים פרטיים, שעובד בעצם רוצה להגשים את עצמו כאדם. ומנהיגות כזאת, מנהיגות קשובה, מתחילה מזה שאני כמנהל קודם כל יודע לנהל את העולם הפנימי שלי. יש לי מודעות, יש לי יכולת לראות את העובד כאדם שלם שמבין את הצרכים שלו, ואז אני מסייע לו ביצירת החוסן שלו. עכשיו כשאני סייעתי לו ליצר את החוסן שלו, אני בעצם נתתי פה איזושהי יכולת שלו להחזיר את זה חזרה לארגון. עובד מרוצה, עובד שמרגיש שרואים אותו, עובד שמרגיש שהוא משמעותי, הרבה יותר טוב לו במקום העבודה, התפוקה ממנו יותר גבוהה, החוסן שלו עולה וגם החוסן הארגוני עולה. אני רוצה בהקשר הזה להזכיר את המחקר ואת הבדיקה שעשתה דוקטור קרן צור, והיא טבעה איזה מונח שאני אוהבת, leading the whole person. אני כמנהיג בתוך המנהיגות הקשובה רואה את העובד כבן אדם שלם, לא רק את המשבצת שלו בתוך מקום העבודה. אז מהמקומות האלה בעצם לארגון יש הרבה ערך בהתנהלות כזאת. ואם נחבר את זה שוב לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, לכל המלחמה והאי ודאות, כשאנחנו מדברות כרגע יש מצב לוחמה בצפון, אז בעצם זו תחושת משבר מאוד גדול, והיכולת לתפקד בתוך המשבר הזה היא נובעת גם מתוך החוסן שלי כמנהל, כאדם, כעובד, אבל גם מתוך זה שהארגון מייצר לעצמו את החוסן מתוך הכלים האלה, מתוך ראיית העובד, מתוך ראיית העובד כמכלול, שמתנהל עכשיו באי ודאות שלו, גם מקום עבודה וגם בעולם החיצוני. מעניין, ותגידי שאת מדברת בעצם על המילה חוסן. למה את מתכוונת? ממה מורכבת מבחינתך? איך נראה המקום הזה של חוסן? מה זה אומר? אני רואה את החוסן בעצם כמורכב מארבעה רכיבים מרכזיים. הראשון הוא רוחני בעצם, אנחנו אמרנו קודם שיש לנו מנהל שיש לו תחושת מחויבות, אז זה יושב על ערכים מסוימים. לי כאדם, לי כמנהל יש עולם ערכי, ומתוך עולם הערכי הזה שלי אני בונה לעצמי את המטרות שאני רוצה להגיע אליהן. יש את ההיבט הפיזי, היום כולנו יודעים שיש חיבור מאוד מאוד הדוק בין רוח לבין נפש, אז גם בעולם הפיזי אנחנו מסתכלים כשאנחנו מדברים על עולמות של חוסן, מה החוסן הפיזי שלי, האם אני אוכל נכון, אני עושה ספורט, אני יושן מספיק, ואפילו אם נתתי לעצמי במהלך היום, בטח ביום עבודה קשה או ביום ניהולי קשה, מין חלונות זמן כאלה שבהם אני נותן לעצמי זמן רגיעה, זמן חשיבה, זמן התחדשות, זה המקום הפיזי. יש את המקום המנטלי, שהוא בעצם המיקוד,
אני מתמקד בכאן ועכשיו, אני רוצה לעשות שינוי, מה הפעולות הקטנות שאני צריך לעשות ממש כאן ועכשיו כדי שהשינוי הזה יקרה, ויש את המקום הרגשי. אני רוצה להגיד ככה על הרגש טיפה יותר בהרחבה. אנחנו באים מעולמות מאוד מאוד עסקיים, בין אם זה ארגונים גדולים, בין אם זה בעלי עסקים קטנים, והרבה זמן המקום של הרגש לא לקח מקום נרחב בחשיבה הזאת, ובשנים האחרונות אנחנו מבינים שהרגש יושב, בבסיס הרגש יושבים דברים נוספים. אני רוצה להזכיר בהקשר הזה את קהנמן שזכה בפרס נובל על זה שהוא הוכיח שכולנו אנשים לא רציונליים ומתנהלים בצורה לא רציונלית והרבה החלטות הן באות מהרגש. אז אנחנו זוכרים שאנחנו חווים רגשות שונים, חלקם רגשות לא פשוטים של תסכול, של כעס, של חרדה. אז בתוך החשיבה הזאת ההוליסטית אני נותנת מקום לרגש, אני אפילו נותנת לו שם. עכשיו אני מאוד מתוסכל, התכוונתי לעשות משהו בפרק זמן כזה, זה לקח לי הרבה יותר זמן, לא הספקתי את המשימות שלי, אני כולי בתוך חוויית התסכול הזאת. אז במקום המנטלי אני יכול לעצור רגע ולהגיד אוקיי, אני ממש מתוסכל, ואני יכול להתנהג כמו שאני תמיד מתנהג, אפילו בלשון העם להוריד לעצמי, וואי, אני אף פעם לא מספיקה, אני לא מנהלת טובה, אני לא מספיק טובה, ואני יכולה לעצור רגע ולהגיד, אוקיי, היום לא הספקתי, מה אני יכולה לעשות אחרת כדי להתנהל מחר אחרת? אז כשאנחנו מסתכלים על כולם ביחד, רוחני, פיזי, מנטלי ורגשי, זה ההלחם הזה שממנו יוצאת החשיבה, החשיבה שאומרת שאני כאדם, ברגע שאני מתייחס לכל ההיבטים האלה, אני יכול להתנהל בצורה טובה יותר. עוד אזכור של קהנמן וטברסקי, הם כתבו ספר, ואחת המסקנות מהמחקרים שהם עשו הייתה שאנשים מעדיפים להימנע מהפסד מעדיפים להימנע מהפסד מאשר להשיג רווח, אוקיי? מה זה אומר עלינו כאנשים? שההתנהלות שלנו הרבה פעמים במקומות הבטוחים, מה שאנחנו רגילים לעשות, מה שאנחנו חושבים שנצליח, ולא תמיד אנחנו ניקח לעצמנו את האופציה לנסות משהו, להתמודד עם משהו, כשאנחנו לא יודעים איך תראה התוצאה. וכשאנחנו חושבים על מקומות כאלה של יציאה מאזור הנוחות, של לבחור שביל חדש, של לנסות משהו שאולי לא ניסיתי קודם ואני לא בטוח לאן זה יוביל, זה המקומות שבהם התרגול והאמונה והמחויבות יכולים לעזור לנו להגיע לתוצאה טובה יותר, תוך כדי אפילו של הנאה מהדרך. תגידי, איך הגעת בעצם למודל הזה? אוקיי, אז בעצם הדבר שממש ממש מניע אותי זה לתת לאנשים כלים כדי להצליח, כדי לממש את הפוטנציאל שלהם. אנשים שהם נמצאים בארגונים, מנהלים, בעלי עסקים, ומתוך המקום הזה רציתי לתת להם כלים שהם גם כלים פרקטיים. הקריירה שלי התחילה במקומות מאוד מאוד מעשיים, עשיתי תואר ראשון ואז ניהלתי בתוכנה שמנוהל על ידי שני שותפים, אחר כך עבדתי כמה שנים בתדירן, ארגון מאוד גדול והיררכי עם שיטות ניהול שהיו נהוגות אז. בהמשך פתחתי חברת ייעוץ עם שותף, ובעצם העשייה שלנו רוב הזמן הייתה להכין תוכניות עסקיות, תוכניות שיווקיות, לייעץ למנהלים בנקודות של אי ודאות, חשיבה אסטרטגית, תוך כדי גם פתחנו איזושהי מחלקה שהתעסקה עם עסקים קטנים יותר, או אנשים שרצו לפתוח עסק, וראינו תוך כדי הדרך הזאת שהרבה פעמים מתקבלות החלטות, אנשים יודעים שצריך לעשות משהו והם לא מצליחים, ואז אתה מבין שהחוסר הצלחה היא לא בגלל שחסר כלים. אנשים אינטליגנטים, אנשים שבאמת פתחו עסק מתוך המון ידע וניסיון ורצון ודורכים עכשיו במשבצת שהם לא מכירים, הם צריכים להתמודד עם קושי ועם אי ודאות שלא הייתה להם קודם, ורק לתת כלי מה צריך לעשות, הנה התוכנית העסקית, אלה השלבים, זה לא מספיק. היה צריך להבין את המחסומים, מה גורם לאנשים גם כשהם יודעים מה צריך לעשות, לא להיות מסוגלים לבצע. ומהמקום הזה התחלתי קצת לקרוא ולחקור ולהתוודע לכל מיני שיטות, מחקרים, פסיכולוגיה חיובית, שיטות אימון, חקר ביצועים, ומתוך כל ההלחם הזה חברתי לשותפה שיחד בנינו את המודל הזה שהמטרה שלו היא קודם כל פרקטית. הוא מבין שיש איזה שהם גורמים פסיכולוגיים שמעכבים אותנו, והוא רוצה לתת לנו כלים להזיז את ההפרעות האלה ולהתמקד בדברים וביכולות שלנו כדי לעשות שינוי, כדי להגיע למטרה. כי בעצם שינוי כזה נעשה מתוך המיינדסט. אם אני מבין איפה אני נמצא היום ולאן אני רוצה להגיע, והפער הזה הוא מספיק גדול, אני יכול להניע תהליך של שינוי. אני יכולה להוסיף, יצא לי להיות דירקטורית בתאגיד גדול, ויצא לי גם
להיות יועצת שבאה לדבר בדירקטוריונים, ויצא לי ללמד בכל מיני מסגרות של יזמים שרוצים ללמוד איך לפתוח עסק, ואתה נתקל באמת באמת באנשים עם המון ידע, עם המון רצון, עם המון יכולות, ועדיין לרובנו קיים איזשהו מחסום שנמצא, שמפריע לנו לעשות שינוי, להציב מטרה יותר גבוהה, להצליח בדברים שאנחנו רוצים, ובעצם ההבנה והפירוק הזה נותנים כלי מצוין להצליח. מדהים, זאת אומרת יש פה אלמנט גם של מודעות מאוד מאוד כאילו גדול בתהליך הזה, זאת אומרת מודעות לדברים, ואז כאילו אני מציף את זה ויש לי גם מה לעשות עם המחשבות האלה. אגב, מזכיר לי ככה את העולם של ה-CBT שאני נכון. מגיעה ממנו ממש. תגידי, מה בעצם התקופה הזאת, שהיא תקופה כל כך מורכבת להנהלות, לאנשים, למנהלי משאבי אנוש, בכלל למנהלים ולארגונים ולעובדים בפרט, אז מה הערך של המודל הזה על רקע התקופה של המלחמה שאנחנו נמצאים בה, בעינייך? אז בעיניי זה ממש ממש כלי שהוא נכון לעכשיו ונותן המון כלים להתמודד, כי בעצם אנחנו עכשיו חווים משבר. אנחנו כולנו בתקופה של לחץ אמיתי, ואנחנו מדברים על יכולת התמודדות עם מצב של לחץ ומשבר. כשאנחנו חווים משהו לא התכוננו אליו, משהו שהוא קשה לנו בהמון המון מושגים, אנחנו צריכים להסתגל בעצם למציאות הזאת. עכשיו, שאנשים מפונים מהבתים, שאנשי עסקים יוצאים למילואים, מלחמה, קושי, גזרות כלכליות, כל הנגזרות בעצם מסביבנו מרגישות ככה לא בטוחות, וכדי שאני אוכל להסתגל ולהתמודד עם זה, אני בעצם רוצה שיהיה לי תחושה בתוכי שאני מסוגלת. אוקיי? שאני מסוגלת. יש בי את מה שצריך, את כל מה שיאפשר לי להתמודד בצורה טובה יותר. אז בעצם, מה הכלי המרכזי שבו אני יכולה לשלוט? במחשבות שלי, במה נמצא לי בתוך המיינד. את המציאות מסביב לא נוכל לשנות. ויקטור פרנקל אמר, בחירה חופשית זה לבחור את המחשבות שלי. אז מה זה אומר לבחור את המחשבות שלי? זה אומר שהפרשנות שאני נותנת למה שרץ לי בתוך הראש היא פרשנות של מסוגלות. היא פרשנות שמאפשרת לי להגיד, אוקיי, זה מה שעשיתי בעבר, אלה התכונות שלי, אלה החוזקות שלי, יש לי סל כלים, אני יכול לרתום אותו, ואני יכול איתו להתמודד עם המצב. יש את הביטוי שאומרים, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. יש לי יכולת להתמודד גם עם הקושי הזה, הוא קושי אחר. וזה נובע מתוך המסוגלות. יש דימוי שאני מאוד אוהבת להשתמש בו של בובת נחום תקום, שבובת נחום תקום יש לה מין בסיס כזה, כבד, וכל פעם שנותנים לה מכה היא מתרוממת. אז בעצם החיים ייתנו לנו מכות. אם יש לי בתוכי את התחושה הזאת של המסוגלות, שהיא יושבת על דברים אמיתיים, כי אני מחויב, כי אני מתרגל את זה, כי אני בתוך החשיבה הזאת, אז התחושה הזאת נותנת לי עוגן, והעוגן הזה עוזר לי להתמודד עם הזפטות האלה שהחיים יביאו לנו, עם השינויים, עם האי ודאות, עם הקושי. ותגידי, האם בכלל ניתן לאמן את המוח לאיזשהו שינוי? כאילו, אנשים באים ואומרים, אוקיי, מה, נשמע מאוד כאילו קל, נכון? לשלוט במחשבות שלנו. את יודעת, מי כמונו גם ב-CBT אומרים, וואי, כן, אבל אנחנו יודעים כמה זה קשה. השאלה היא, האם באמת זה משהו שהוא אפשרי ופרקטי לאנשים? זאת שאלה מצוינת, ואני בעצמי לקח לי ככה איזשהו תהליך של להיכנס לתוך החשיבה הזאת ולאמץ באמת את ההבנה שזה אפשרי, ואני רוצה דווקא לספר לך על ניסויים שנעשו. נעשה ניסוי ב-VR, virtual reality, לקחו 15 גברים מנהלים ונתנו להם לראות את עצמם כאילו הם בגוף של איינשטיין, אוקיי? שאלו אותם שאלות לפני, שאלו אותם שאלות אחרי, והמחקר הראה רק להסתכל על עצמם במשך דקות ספורות בתוך הגוף של איינשטיין נתן להם תחושה שהיכולות שלהם עלו. זה שיש כיף. להם יכולת לפתור בעיות שהם לא הרגישו שיש להם אותה קודם. עשו את הניסוי הזה גם עם הדמות של זיגמונד פרויד, ואנשים אמרו שהם פשוט הרגישו שיש להם יכולת לפתור ולעשות דברים מורכבים. עכשיו, כל מה שקרה זה משהו דמיוני, אוקיי? ראינו את עצמנו בדמות של מישהו אחר. אז בעצם זה אומר שאנחנו יכולים לגמרי לגמרי לאמן את המוח. לא שזה קל, זה תהליך, אבל אם נזכיר שוב את דניאל קנמן, הוא מסביר בספר שלו שיש לנו בעצם מוח מהיר, שזה המוח האדום האחורי, שזה משם הדפוסים שלנו, הרגלים שלנו, האוטומט שלנו, ויש לנו את המוח הכחול שהוא יותר איטי.
אז אם אני רוצה לייצר לעצמי דפוס חדש, אני צריכה בעצם לעשות אותו כמה וכמה וכמה פעמים, לתרגל אותו, ואז הוא יעבור מהמוח הכחול למוח האדום האוטומטי. ותחשבי שבעצם המון המון שנים אנחנו מתנהלים בהתנהלות מסוימת. אם הזכרנו קודם את הפרדיגמה, יש פרדיגמות שאנחנו חיים איתן שהם עזרו לנו להגיע לאן שאנחנו נמצאים היום. והם גורמים להתנהגות אוטומטית. נניח אם ניקח מנהל שהוא מאוד מאוד אחראי, הוא מאוד מאוד מוטה תוצאות, אז הוא מתנהל בצורה מאוד לחוצה, ואולי הוא מלחיץ את העובדים, ואולי התקשורת שלו לא נעימה, ואולי כל מה שהוא אומר יוצא באינטונציה קשה, כי במיינד שלו הוא מתקתק עניינים וזה קורה יותר מהר. אבל אם הוא מצליח להגיד לעצמו, אני יכול לעשות את אותו דבר, באינטונציה אחרת, ולקבוע ישיבות אולי בשעות שיותר נוחות לעובדים, ולהביא סדר יום לישיבה, ולתת לעובד אחר להוביל את הישיבה, כל מיני כלים קטנים שמאפשרים לו גם לתת מקום לעובדים, וגם להתנהל בצורה יותר רגועה ונינוחה, זה יכול להיות ההרגל שלו, לא רק בסיטואציה הזאת, אלא בעוד מקומות שהוא מרגיש לחוץ. כשכותבים בצ'אט GPT איך יוצרים הרגל חדש, אז הוא אומר, just do it, אוקיי? אז אני לא אומרת שזה פשוט וקל, אני אומרת שצריך תרגול, אבל זה ממש ממש אפשרי. והמקומות האלה שתרגלנו את עצמנו, בעצם עוזרים לנו לעצור את האוטומט, ולייצר לנו התנהלות חדשה שהיא יותר נכונה לנו, שהיא מטיבה איתנו. מהמם. תגידי, את יכולה לתת לנו דוגמה שככה, עכשיו את מגיעה, את מלווה הרבה ארגונים והרבה בעלי עסקים ביום יום שלך, כשאת מגיעה לארגון או שאת מתחילה ללוות מנהלים, איך בפועל את מיישמת את המודל ואת התהליך ואת השיטה ככה שפיתחת? אז כשאני מגיעה לארגון אני קודם כל לומדת אותו קצת, מנסה להבין מה הצרכים, מה מערכות היחסים, האם יש איזושהי מטרה שהארגון הזה רוצה להשיג ולא הגיע אליה, ואחרי שאני עושה לעצמי את העבודת רקע אני מציעה להם תוכנית שיכולה להתאים, זה יכול להיות סדנאי, זה יכול להיות ליווי אישי, זה יכול להיות שילוב ביניהם. אני יכולה לתת דוגמה לארגון גדול שיש בו שכבת הנהלה שעובדת המון זמן ביחד, באמת ברמה של שנים, ותוך כדי התקבעו ביניהם דפוסים גם של תקשורת, גם של ניהול, גם של התייחסות ויחסים ביניהם, ובעצם לקחנו אותם כקבוצה, והמטרה ששמנו לעצמנו זה לעבור תהליך משותף. מה היתרון בתהליך משותף? יצרנו לעצמנו גם שפה, גם כלים שכולם מכירים ומשתמשים בהם, וגם יצרנו מטרה שהיא משותפת לכל המנהלים. אז בנוסף לזה, ביקשנו מכל מנהל שיגדיר מטרה אישית שלו, מה הוא היה רוצה להשיג לעצמו, והיא לא הייתה חייבת להיות בתחום העבודה. וחשוב לי להגיד את זה כי הרבה פעמים במקומות האישיים מופעל הרבה יותר רגש, ויש שם הרבה יותר קושי, וכשאני מצליחה לעשות שינוי שם, אני יכולה לעשות שינוי גם בעוד מקומות, כי אנחנו אנשים, ואנחנו מביאים את עצמנו בעצם לכל מקום שאנחנו באים. אז בעצם המטרה שהייתה משותפת לכל האגף, הייתה לנהל את הזמן בצורה טובה יותר. הם הרגישו שכולם בתור מנהלים רצים מישיבה לישיבה, ברמה שהם אמרו לי, אנחנו לא מספיקים לאכול, שזו מין מטרה כזאת קטנה, לייצר אולי איזושהי הפסקה ביום שאנשים יוכלו לאכול, והמטרות האישיות של אנשים היו שונות. ומה שקרה בחדר זה שאנשים פתאום ראו אחד את השני באור אחר, פתאום הכירו אחד את השני, פתאום ראו במישהו מנהיג, גם כלפי העובדים שלו, אבל גם כלפי התנהלות שקרתה בחדר, וסיימנו את הסדנה הזאת ממש ערב המלחמה. אני זוכרת שדיברתי איתם שבועיים שלושה אחרי שככה קצת הצלחנו להבין מה קורה, והם הרגישו שיש להם איזשהו כלי ביד להתנהל עם החוסר ודאות, לתת לעצמם, אבל גם לתת לעובדים שלהם, לראות את העובדים שלהם, לראות את הקושי, כמו שלי היה קשה לעשות שינוי, איך העובד הזה עכשיו מתמודד עם זה שבן הזוג מגויס, או עם זה שאין מסגרת לילדים, ואיך עושים את הכי טוב, ובעצם הפכו ממנהלים למנהיגים, למנטורים. הם למדו משהו על עצמם, והם הצליחו לשרשר את זה הלאה. אני יכולה לתת לך גם דוגמה ככה במישור האישי, שגם מביא אותי לעולמות האלה. הבן הצעיר שלי הוא מתופף, הוא נזכר להיות מתופף בגיל מאוחר יחסית, הוא החליט בחטיבה שהוא רוצה ללמוד במגמת מוזיקה, התקבל, וכל הזמן הוא הרגיש אנדרדוג. כולם מתופפים, הם נולדו עם מקלות תופים ביד, והוא רק עכשיו התחיל, והוא תמיד הרגיש שכל מה שהוא משיג זה לא מספיק טוב, והכי נורא היה, כל פעם שהיה צריך להופיע, היה שם איזשהו שיתוק, איזושהי חרדת ביצוע, כמו שיש לספורטאים, גם יש למוזיקאים, והרגשתי שכל מה שאני אומרת לא עוזר, אז ניסינו בעצם את הכלים האלה, של מה קורה בדרך, של מה האוטומט שלי, על מה אני חושב, מה עובר לי בראש, וכל מה שרצינו זה שיענה שהוא מתופף, בלי לחשוב, עשיתי טעות, לא עשיתי טעות, רואים אותי, לא רואים אותי, ובעצם זה מחזק את המקומות
של מוקד שליטה פנימי ושל חוסן, ולאט לאט ראיתי שזה עובד, ובמופע סיום הוא פשוט היה מאושר באדם על עצם זה שהוא תופף ונהנה מזה. ובהקשר הזה אני מאוד אוהבת לצטט את ברנה בראון שאומרת האומץ להביע את עצמך בלי קשר לתוצאות. לגמרי, לגמרי, וואי, היא מהממת. נכון. ואני רוצה ככה לשאול אותך לקראת ככה סיום שלנו, של הסשן ביחד, האם יש איזשהו מסר עיקרי שחשוב לך שהמנהלים והאנשים ששומעים אותנו עכשיו ומאזינים לנו, במיוחד אגב בימים המורכבים שאנחנו נמצאים בהם, עם מה הם יצאו? אז קודם כל הדבר המרכזי זה שכל אחד מאיתנו יכול לעשות שינוי. שזאת תובנה שיש איתה המון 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 כוח. כל אחד מאיתנו יכול לעשות שינוי, הוא יכול להציב לעצמו מטרה, הוא יכול להתמודד עם משהו שעד עכשיו נראה לו בלתי אפשרי, הוא יכול לשנות את ההתנהלות הרגילה שלו. למה? כי לכל אחד מאיתנו באמת יש כוחות. אני מתחבר למקום הזה של מסוגלות, של הערכים שלי, של היכולות שלי, של החוזקות שלי, של הצלחות העבר שלי. אני מתחייב למשהו, אני אומר זה מה שאני רוצה, אני מודע לזה, אני רוצה להיות פה, אני נמצא במקום אחר, המודעות הזאת היא מייצרת לי את הרצון באמת, אני מתחייב לעשות את זה, אני אוסף איתי בדרך מישהו שיעזור לי, חבר מחויבות, שיכול להיות כל בן אדם, גם חבר שלי שלא קשור לעולמות שלי, ואני יכול לעשות שינוי, אני יכול לצאת מאזור הנוחות שלי. כשאני מבין את זה על עצמי, זה מושיב אצלי תחושת מסוגלות ותחושת ערך, אני יכול לראות את עצמי באור אחר, אבל אני יכול להיות גם מנהל טוב, אבל גם מנטור יותר טוב, כי אני מסתכל מסביב. אני רואה את הסביבה, אני רואה את העובדים שלי, אני רואה את הבני זוג שלי, אני רואה את החברים שלי, אני יותר קשוב לקושי שלהם, עם מה הם מתמודדים, ואני יכול לתת להם. אני יכול להיות אי ירוק בים לאנשים שמסביבי, לתת להם כוחות, לתת להם כלים, לתת להם יכולות. אני חושבת שבמקום הזה יש המון ערך. משהו שעשיתי על עצמי והצלחתי בו, אני אומרת לעצמי, וואו, עשיתי, הצלחתי, אני מסוגלת. וכמו במנהיגות הקשובה שיושבת על ערכים, על מודעות, אבל גם להביא את זה לעולם, גם פה היכולת הזאת להביא את זה לעולם ולהגיד, וואו, אני יכול לתת את הכלי הזה למישהו, אני יכול להיות חבר מחויבות של מישהו ולסייע לו לעשות גם את התהליך הזה. אני רוצה בהקשר הזה להגיד עוד משהו קטן. היה לי התנסות עם מנהל שהגיע לתהליך בלי בחירה. הארגון החליט שמצמידים לו מנטורית לשינוי, והוא לא בחר לעשות את השינוי. ובעצם הייתה המון התנגדות בהתחלה. ורק כשהצלחנו לפצח את המקום של הרגש, ודיברנו על מערכת יחסים שהייתה מאוד חשובה לו עם הבן שלו, הוא לקח מתוך זה התנהגויות, הביא את זה למקום העבודה, והעובדים שלו חוו מנהל הרבה יותר קשוב, מנהל שמחובר לעצמו ולקושי שלו, אבל מנהל שגם רואה את הקושי שלהם. אז היה פה בעצם בן אדם שלא האמין, שלא בא מתוך פתיחות ורצון לתהליך, קיבל מזה משהו מאוד אישי שהיה לו מאוד חשוב, ויכל אחר כך להפנים את זה לעוד מערכות יחסים ולתת את זה לסביבה. ולכן אני באמת מאמינה שתוך כדי התהליך הזה, שבו קודם כל אנחנו מודעים, ואחר כך אנחנו מבינים שיש פער, ואחר כך אנחנו מתרגלים, בסופו של דבר נגיע למקומות של החוסן. ממש, אני חושבת שחמשת השלבים, כמו שאת אומרת, ואת גם מדברת הרבה, רלי, על הנושא של האישי למקצועי. זאת אומרת, כמה חשוב, נכון, אנחנו מנהלים בעבודה ואנחנו אנשי מקצוע, אבל אנחנו קודם כל אנשים בבית, והשינוי מתחיל מבפנים. זאת אומרת, מתוכנו, מהבית שלנו, את נתת פה הרבה מאוד דוגמאות על דברים, כולל דוגמה שלך אישית מהבית, שבעצם השינוי יתחיל מהבן שלך, ואז את הבאת אותו לזווית הארגונית. זאת אומרת, אנחנו רואים קשר אדיר בין האישי לארגוני, וקשה מאוד היום, בתקופה, בעידן של היום, לנתק את הדברים האלה. ולכן אגב, אני חושבת שאת באמת, את מביאה בשיטה הזאת חיבור מאוד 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 מעניין בין האישי, קשר האישי לקשר העסקי, ואני חושבת שכל המנהלים וכל האנשים ששומעים אותנו עכשיו באמת יכולים ללמוד ממך, באמת היה לי ככה עונג לארח אותך כאן אצלנו היום בפודקאסט. אנחנו נעלה כמובן את הכל ויוכלו לשמוע את כל הדברים שלנו, ואני אגיד שבאמת מנהיגות קשובה זה מנהיגות אנושית. קודם כל, קפיטליזם קשוב, מנהיגות קשובה, להיות אנושי. תודה רבה, היה לי לעונג, ממש.